איזה נודניק, אני לא יודע מה עדיף, לא לבטח את הדירה ולחסוך את מה שזה עולה, ואז לבוא יום אחד הביתה ולראות שאין לי כלום, כי היה... לא הייתה גניבה, נכון. או שריפה, או רעידת אדמה. הייתה נשמה טובה, אבל לבטח דירה זה בומבו של כסף. או, דווקא בביטוח ישיר אתה חוסך עד 40%. כן, אבל זה פרוצדורה. תתפלא, חייג ישיר, קבל מחיר. בשיחת טלפון קצרה אתה מבוטח מיידית. מיידית? מיידית. הוא לא נורמלי. הבן אדם מדבר עם בובה, בסוף אני לא נורמלי.